יהיה מה שיהיה. אם יכריח אותנו ללכת לצבא, ניסע כולנו לחוץ לארץ. נהיה כרטיסים, נהיה עכשיו אצל הסוכות שלו, נהיה עכשיו אצל אונגבר, נהיה עכשיו. ולפנים, אני אומר את זה, יש בחורים שחורים שם למילואים, הולכים, לא כולם זכו ללמוד תורה, כולם זכו להיות הוכחים שפטורים מהצבא, שבט לוי פטור מהצבא, לא לוקחים אותם, שום פנים ואופן. אין דבר כזה, זה מעמיד את המדינה. הם צריכים להבין את זה, כל החילונים האלו שלא מבינים את זה, הם צריכים להבין שבלי התורה, בלי הכוללים, בלי הישיבות, לא היה קיום, לא היה הצלחה לצבא. מה שמצליחים, הצבא, זה רק בזכות החיילים, בזכות בני תורה. החיילים מצליחים בזכות בני התורה. אבל אתה, כל אחד צריך לומר את זה בגאווה.